העניינים? שלום, ברוכים הבאים לתל אביב, אהלן. שלום. שלום. מה העניינים, מהרטה? מה קורה? מה קורה? רגע. וואו, תל אביב. רגע, מהרטה, יש לי שאלה. כן. איך הגעת לתל אביב? ברגל? ברור. על חמור. תכף אני לוקחת אתכם לאחד המקומות המשמעותיים למדינת ישראל ולציונות בכלל. נתחיל? יאללה. יאללה. שלום, אני מהרטה ברוך רון, אני נשואה, יש לי שלושה ילדים. אני גרה בתל אביב, פעילה חברתית, מרצה, מנחה. הרצל, חוזה המדינה, אמר, כל מעשה בני האדם בחלום יסודם. זה משפט שמאוד מרגש אותי ומסמל בשבילי את הגשמת החלום באשר הוא. אני בת למשפחה ציונית שחייתה בכפר באתיופיה, חלמה על ירוסלם ועל ארץ ישראל והגשימה אותו. בד בבד, החלום הציוני הגדול מתגשם כאן, בבית הזה, כשמוכרזת מדינת ישראל. ואנחנו נמצאים פה היום בעיר העברית הראשונה. כשיסדו את העיר תל אביב, יעדו אותה להיות הניו יורק של ארץ ישראל. המקום שיהווה שער לכל היהודים באשר הם. וכסגנית ראש העיר תל אביב לשעבר, אני יכולה לאשר שהמשפט הזה אכן מתממש כל יום ויומו. כשעליתי לארץ עברתי בהרבה מקומות, בהרבה ערים בתוך ישראל, ורק כשהגעתי לתל אביב, העיר הגדולה, הרגשתי בבית. זה כנראה קשור לאווירה שיש בעיר, אווירה של חופש. התגובה הכי הזויה שקיבלת על זה שאת ישראלית. וואו, מה שהזוי זה שכשאני אומרת שאני ישראלית הם לא מאמינים. הם לא מאמינים שיכולים להיות יהודים ישראלים בצבע שחור. מה שנקרא Jews of color. ואחרי זה הם עוד שואלים אותי, תגידי, יש לך גם שוויון זכויות? את מקבלת את זכאית לכל הדברים? זה פשוט בורות, באמת. רגע, וחווית סוג מסוים של גזענות, נכון? תראה, חוויתי, יש ביטויים של גזענות, אבל אני חושבת שגזענות היא תוצאה של בורות, ולכן אני גם בחרתי לעסוק בתחום הציבורי, שבו אני פוגשת אנשים, וכשאנשים נפגשים ומדברים, אז הם מבינים שאנחנו כולנו בני אדם. ואת זה צריך לחגוג. נכון. אמן. אולי תלמדי אותנו ריקודים אתיופיים? באמת? כן. יאללה, בואו. יש, איזה כיף. יאללה, אפשר? תודה, תודה. אתם יודעים מה יותר טוב מצ'ייסרים בתל אביב? מה? קפה בבניאס. לחיים אריאנה אסך. שחלה, לחיים. וואו, איזה יופי. אנו מריאנה. קיב את יריאי. זה דרך ארוכה באמת. משהו עם מים. 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2